לכולם, וזה הסרטון, אם אני לא טועה, הראשון שלי שאני מדבר, וכולכם שומעים את הקול שלי, כאילו אני מתכוון מהסרטונים, לא מהשורטים, מי שרואה. טוב, והיום אני מעלה את דיינמייק לדירוג 20, וגם עם ההייפר צ'ארג' שפתאום הוצאתי. עכשיו אנחנו מתחילים משחק. טוב, יאללה, הנה התחלנו את המשחק. בוא ריקו, בוא לכאן, אל תלך לאמצע. לא, אל תלך לאמצע באמא שלך. איזה מטומטם. עכשיו אני צריך להציל. להקיל. הכי קל שהיה לי כאן. שעונר. די, איזה ריקו מטומטם. תעזוב אותי. בז מחורבן. אני עכשיו בכלל לגאדג'טים בגללו. בוא לכאן. נראה לי יש שם מישהו. נו. ריקו תעיף אותו. יש, טוב שלך. לא טוב שלך. גרוע שלך. בסדר, לא נורא. טוב, יאללה. אני עוד מעלה אותו לדירוג 20, והרוב הסיכויים זה יהיה מאוד מהר, כי אני משחק האמת בסדר עם דיינמייק. לא טוב, לא גרוע. בסדר, רגיל כזה. שחקן רגיל של דיינמייק. כן, חברים שלי לפעמים אומרים שאני טוב רצח, אבל הם לא צודקים. מי שאומר שאני טוב רצח, שרשום בתגובות, ומי שרוצה לשים לייק, בבקשה שישים, כולל סאב, כי זה מאוד יעזור לי. ומי ששם סאב ולייק, תודה רבה לו. הופה, פגעתי בריקו, הופה, סע הביתה. ריקו מחורבן. טוב. קבל! שדברה. וואו, איזה פוקסיונר אני. איזה אתגר מחורבן! סע הביתה. דאבל באם. לא. טוב שלך פייפר. פייפר, פשוט תעזבי אותו, נו. סתם. איזה נוב. סתם נובים. חכי, עכשיו אני אבוא אלייך, יעזור. לא משנה, אני לא אבוא אלייך ויעזור. טוב. לא הפייפר הכי טובה. מה קרה למשחק שלי? לברובסקי קוראים ריקו. משחק האחרון. טוב, מי שרוצה לראות איך אני עכשיו מגיע לדירוג 20, שישים לייק וישים סאב, בבקשה. תסתכלו, אם עכשיו אני מגיע לדירוג 20, אז כולכם שמים סאב ולייק. הבנתם? ואם אתם לא תשימו, אני לא אצלם סרטונים. בוא נגיד 5 ימים, ולא יהיה לכם תוכן. אז שימו לייק וסאב, אם עכשיו אני עולה לדירוג 20. יאללה. מתחילים. קיבלתי מכה. סתם. נו. דיינמייק לא רוצה להתחיל. פה. אני ממציא מילים,
אלפא. טוב. נו באמת יש פה דיימונד. אני מכיר את המלודיה האלה עם הדיימונד שלהם מטורפות. מטורפים. מה זה משנה? פי. זה היה כיף. נחרה. או, מה גשה. נטשה. יופה רשתתה. יגה. יגה. שאלה הורגת. נו, עליתי. לא, עדיין לא עליתי. קוואק, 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 קוואק. נצי מינה, בוא לי כאן. קוואק, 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 קוואק. קוואק, קוואק, קוואק. לא, אני צריך להרוג אותם, אני חייב. אופה, עצרתי אותם, עצרתי. טוב, פאבג'י, יאללה. פרשת תירתי, לה, עליתי דנמק לדירוג 20. זה יותר קל לעלות עם דנמק לדירוג 20 מאשר עם שלי. כן, בשבילי. ועכשיו כולכם שמים סאב ולייק ושואל אתכם. לא שואל. ביי שלי. טוב, בוא נראה כמה גביעים קיבלתי. אם עכשיו יצא לי אגדי, פתאום עכשיו יצא לי אגדי, ואלו יוצא את ליאון. מטורף. מה, יש. הלוואי, סטארט-אפ, לא, 100 קרדיטים. אני עוד מקבלת, דרקוץ', דרקו. כמה ג'משים אני צריך בשביל לקבל 96. טוב, מה רציתי לעשות עכשיו? עכשיו רציתי פשוט לסיים את הוידאו הזה כבר. סתם. טוב. פרשה, שאני לא יכול לקחת לשלי כי אין לי את הכוח 11. איזה כיף. מה אני אגיד? וואי. טוב, אני פשוט מסתובב כמו משוגע. וואי, נו, מסתובב. טוב, אם הוידאו הזה יצא לכם טוב, אז שימו לייק וסאב. וגם אתם זוכרים, אמרתי, אם אני עולה עכשיו לדירוג 20, כאילו במשחק הזה שעכשיו ניצחנו, אז אתם שמים לייק וסאב. טוב, יאללה, אתם שמים לייק וסאב, ויאללה, ביי לכולם.